אונו מיוזיק זה בית ספר למוזיקה שנותן תואר ראשון במסלול רב-תחומי. יש לנו 4 התמחויות. התמחות אחת היא שירה ופרפורמנס שמובילה אותה עדינה פלדמן. התמחות שנייה, הפקה והלחנת שירים שמוביל את המסלול הזה אורי זך. יש לנו מסלול הלחנה וניצוח למסך ולבמה שאני עומד בראשו. ויש לנו מסלול ביצוע לנגנים. המסלול שלנו כולל מגוון רחב של קורסים. מכינים אותם לעולם של שואו ביזנס. הכלים שקיבלתי פה הם לדעת איך לשיר יותר טוב, איך לרקוד, איך לשחק, וכמובן איך לשלב את שלושת האלמנטים האלה ביחד. כל מה שכרוך בפרפורמנס, מכף רגל עד ראש. המסלול הזה נועד למי שהחלום שלו הוא ליצור מוזיקה מאולמות הקונצרטים ועד מוזיקה למדיה. מהלחנה לתיאטרון, הלחנה למשחקי מחשב, הלחנה לקולנוע ולטלוויזיה. יש גם קורסי עיבוד. לימודי ההלחנה, עיבוד והניצוח בעצם אפשרו לי להעמיק ולצלול לתוך רבדים חדשים בעולם המוזיקה. ללמוד באונו זה באמת חוויה מיוחדת. המגוון הסגנוני הוא מאוד מאוד רחב. ובסוף אתה גם יוצא עם תיק עבודות מאוד מרשים, מה שמחבר אותך לתעשייה. מסלול נוסף שקיים הוא מסלול ביצוע לנגנים. בין אם אתה פסנתרן, מתופף, בסיסט, סקסופוניסט, כנר או צ'לן, יש לנו את מיטב המורים שידריכו אותך, ככה שתצא בסוף גם תתנסה בהרבה סגנונות ותהיה מסוגל לעמוד ולהתמודד עם הסיטואציה ברמה המקצועית בעולם האמיתי. עצה הקורסים שאנחנו נותנים לסטודנטים, זה קורסים שמלווים את הסטודנט החל מהרמה הכי בסיסית של הכרת המחשב, עבודה בפרוטוקול שנקרא מידי, תכנות של סאונדים, קצת מבוא לסינתזה, דרך לימודים של תוכנה פרוטולס שאנחנו עובדים עליה, לומדים להקליט, לומדים להשתמש באולפן, סוגי מיקרופונים, לומדים להפיק פלייבק, לתכנת פלייבק, ועד לקורסים יותר מתקדמים שהם גם קורסים ספציפיים. הכלים שקיבלתי במהלך התואר הם בעיניי אחד הדברים הכי חשובים, זה קודם כל דדליין, לעמוד בזמנים. והדבר השני הוא באמת התקשורת הבין-אישית, ואיך לגשת לאנשים, במיוחד גם כמפיק, איך לגשת לאומן, איך לדבר איתו בצורה שאפשר לתפשר ביחד בגובה העיניים. שקרתי כאן, יצרתי שיתופי פעולה עם המון המון אנשים, דברים שאני מעריך שילכו איתי שנים קדימה. העולם הזה צר כשהיה שלך נגע בי, הרגשתי כמו חצוצרה בוואדי. זה לא רק לדעת להפיק שירים, אלא גם להפיק מוזיקה לקולנוע, ולהפיק ג'ינגלים, ולהפיק מוזיקה, מוזיקה אלקטרונית, להפיק הופעות, זאת אומרת, ההתפשטות היא גם לרוחב וגם לרוחב. בסופו של דבר, סטודנט שמסיים ב-Ono Music הוא בעצם סטודנט שיש לו גם את היכולת להיות מוזיקאי רב-תחומי, וגם להתמקצע בתחום מסוים שבאמת יותר מעניין אותו.